לציין יום הולדת בלי ילד, זה קריאת הרחם הכי רחמית שניתן לתאר. Les tables sont dressées, le gâteau est prêt et les invités sont tous vêtus de blanc. L'espace d'un instant, on pourrait croire que c'est vraiment une fête. Mais l'observatrice Noam Abramovitch, paix à son âme, à qui cette réception est destinée, n'est pas là. Sur la pelouse centrale du kibbutz Givat Brenner, ils se rassemblent pour un court voyage, du jour de sa mort jusqu'à celui de son anniversaire. נועם סיימה את הקורס ביום רביעי. רצה הגורל ש-409 בנות סיימו קורס תצפיתניות, ב-4 באוקטובר. 15 מתוכן לא יצאו לרגילה. נועם הייתה ב-15. מתוך ה-15, 5 הגיעו לנחל עוז. היא הייתה כל כך גאה, כי הכי הכי טובות הולכות לנחל עוז. נועם הייתה ב-5 של נחל עוז. יחד עם שירת הים שנרצחה, עם לירי ונעמה, שהיו חברותיה הטובות מאוד מאוד מהיום הראשון בטירונות, ועם אגם ברגר. ואני כל יום, כשאני מדליקה נר לנועם, אני מדליקה להם נר ומזמנת, מתפללת, מייחלת, הם במחשבות שלי כל היום שיחזרו. ואי אפשר להבין איך במיגונית אחת ליד השנייה, אלה זאת נרצחת, זאת ניצלת וזאת נעזקת, ואי אפשר להבין את זה. 53 soldats sont tombés en défendant la base de Nir Oz, 15 d'entre eux étant des observatrices. 7 d'entre elles ont été emmenées en otage à Gaza, 5 s'y trouvent toujours. מדינת ישראל קרסה בשעה 6:29 בבוקר. השמיים רועדים כמו שלא היה מעולם. אנחנו אוספים את כל השלישייה לממד, והדבר הראשון שאנחנו עושים זה מתקשרים לנועם. אני לא הבנתי, אבל היא כבר הבינה. היא אומרת לנו, אני מתה מפחד, זה מפחיד פה בטירוף, יש פה מחבלים. אמרתי לה, אוקיי, נועם, תתפקסי, תהי מרוכזת, תהי על זה, עכשיו אנחנו מדברות רק בוואטסאפ, לכי להתחבא. ככה אני אומרת לה, לכי להתחבא, נועם. ואנחנו עוברות לוואטסאפ. ואז מתחילה סאגה שאנחנו מתקשרים לחצי עולם, והמשפחה שלנו הם אנשי צבא וזרועות הביטחון, ואף אחד לא יודע מה קורה בנחל עוז. אף אחד לא יודע מה קורה בנחל עוז. ותוך כדי אנחנו מקבלים תמונות של כולם שם, מסתתרות ככה, באיזה פחד אימה, ששוחטים אותם, שעוד רגע, כאילו הם שוחטים אותם. זה ממש הוצאה להורג, כאילו הוא... באים למיגונית והורגים אותם. Trois jours sont passés jusqu'à ce que les familles soient prévenues de la tragique nouvelle par les autorités militaires. Adva a tenu à voir sa fille une dernière fois. Talat habat yafayfiya shelo yachziru lanu. Kanira bazazu ota. Aval ze lo horidu mimena. Ze ala gufa. קיבלה את זה מתנת גיוס מדודה שלה, למגילי זהב, ואני לא מורידה אותם, שתהיה הכי קרובה אליי. Il n'y a pas de mots pour décrire le deuil, nous dit Adva, et en effet, il n'y a ni mots pour le dire, ni une façon de le vivre. C'est encore plus vrai lorsque la tante de Noam Meira, qui avait des liens très particuliers avec Noam, vient rendre visite à sa sœur, une boîte de biscuits à la main, qu'elle aimait tellement faire ensemble. המון שעות סביב האי במטבח, המון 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 שעות כאלה של בישול ואפייה וריחולים וביחד. הקשר הלך והתחזק עם השנים והתעצבה וממש כמו בת שלישית שלי. איך הודיעו לך על המוות שלה? האמת שלא היו צריכים להודיע לי, אני מיום שבת הייתי פה מהלילה, בין שבת לראשון, כשהבנו ש... שזה משהו לא רגיל. אנחנו גרים באשקלון, ואנחנו חווינו את זה מהצד של הטילים שם, את הבוקר הנורא הזה. בשלב מסוים פשוט לקחנו את הרכב ובאנו לפה, והגענו לכאן, כזה היה לפנות בוקר כזה, וזהו, מאותו רגע למעשה, עד יום שלישי בצהריים, שהגיעו המודיעים,
היינו פה. קשר עכשיו הוא לא הדדי. אנחנו עסוקים בעצמנו, בניסיון לנשום, ואף אחד לא שואל אותם עליהם. איך הם ומה איתם. עכשיו, באמת אני אומרת שנועם ומאיר היו כמו, כשנועם הייתה רב הייתי, אתה הולכת לבכות אצלה. כאילו, זה באמת אימא ובת. עכשיו הם תקועים עם זה, כי הכל נורא קשה. אנחנו לא צריכים לדבר, אנחנו לא צריכים רגע לשים את הקושי ואת הכאב על השולחן, ואנחנו לא, אין הדדיות. אנחנו, מה שפעם היה, היום כבר אין, עד שנתחזק. שום דבר הוא כבר לא אותו דבר. לא ביומיום ולא בתקשורת. ואת כל זה מפחדת, את יודעת לגעת ולהכאיב. את מנסה לגונן ולעזור. ואת לא יודעת מה עוזר ומה לא. אז האובדן הוא לא רק של נועם. בעצם היית אמורה לאפות היום עוגת יום הולדת. נכון. במקום לאפות עוגת יום הולדת. אז אפיתי את העוגיות. שנה. Dehors, les préparatifs continuent. Les amis de Noam, qui ont passé leur vie à ses côtés, se préparent aussi. נועה מאוד מאוד אהבה את היום הולדת שלה. תמיד זה היה הפקה ואירוע, וזה הכי גדול שאפשר, והכי רועש, והכי כאילו, הכי מושקע ועד לפרטים הקטנים. בגלל זה אנחנו, זה כל כך חשוב לנו להרים את ההפקה הזאת, כי כל יום הולדת של נועם זה היה הפקה. וכולם מגיעים, ושולחן מקדונלדס, זה היה אירוע. וכולם יודעים שלנועם יש יום הולדת, ואף אחד לא טס לחול, כי זה החופש הגדול, וכולם טסים לחול, אבל אף אחד לא טס לחול ביום הולדת הזאת. זה ממש היה חשוב לה. אז אנחנו, ממש חשוב לנו גם לעשות את זה בשבילה. Pendant l'attaque, quand les amis de Noam se cachaient dans le kibbutz, la nouvelle qu'elle était en danger est très vite arrivée. שער בבוקר, כאילו נכנסו לממדים, היה פה הזקות, היה פה תאו ובבו, אף אחד לא הבין מה קורה, ואז התחיל בוואטסאפ דיבורים על זה שנועם נמצאת בעוטף, שלא מצליחים להשיג אותה, וכמה ימים אחרי, לדעתי זה היה ביום שלישי, אז שמענו על זה שהיא נרצחה. לדור שלנו זה לא מגיע את זה. זה לא מגיע שאנחנו מכירים כל כך הרבה אנשים וכל כך הרבה חברים שלנו, בגיל שלנו, בני 19 ו-20, שלא הספיקו לחוות את החיים שלהם כמו שצריך. זה לא אמור להיות ככה. כאילו, זה לא אמור להיות ככה, לא צריך לנרמל את זה בשום צורה. זה נתפס שאתם חוגגים ליום הולדת, אבל היא בעצם נשארה ב-19? אני לא חושבת שאנחנו נצליח לתפוס את זה. כאילו, אני מרגישה שלפחות בשנים הקרובות, זה תמיד יהיה כזה, נפגשים החבורה, טוב, כאילו, נועם סוגרת, נועם כאילו... היא לא פה, אבל היא לא פה באמת. הדבר הכי חסר לי זה הדבר הכי קטן, של ההודעה באמצע היום, מה קורה, מה הולך, או השיחת טלפון של... אם היה איזה משהו, אז איך עבר, ודברים כאלה, דברים של חברים טובים שבאמת מתעניינים אחד בשני ורוצים לדעת. אנחנו זכינו, אני חושב. גם אם זה 19 שנה, אני חושב שהרווחנו לכל החיים. אנחנו נתחיל לעשות צעדה בקיבוץ, איפה שנועם גדלה והסתובבה. המטרה של הערב זה באמת להזכיר את האור החיובי שהיא הייתה בחיים שלנו, וכמה באמת היה לה ערך עבורנו. Nous commençons à marcher avec tous les membres du kibbutz entre les endroits qu'amène Noam. Le chemin est court, mais sa présence est forte. Et tout son entourage tient à se rappeler et décrire la jeune femme merveilleuse qu'elle était. Elle ne supportait pas les injustices, était une meneuse, mais savait aussi écouter les autres. Vous êtes Hana, vous êtes Hana. זה באמת כל שביל וכל נקודה פה. אין פה פינה שנועם לא חיה בתוכה. זה לא רק תחנות חיים. יש כאלה שממש טוענים שמוות של ילד הוא אירוע מוחי. הוא תופעות של אירוע מוחי. זאת אומרת, מה שקורה לנו לא קורה לנו כי אנחנו ממציאים. זה כמו שהמוח קיבל מכת חשמל, ועכשיו בתהליך שיקום ארוך את... את מלמדת אותו, דברים חדשים. זה זמן רק חולף, הוא לא עוזר, הוא לא מרפא, הוא לפעמים ממש ממש מקשה. אני צריכה ללמוד לחיות,
לנשום מחדש. בהתחלה זה לנשום, אחר כך זה לזחול, אחר כך להתהפך מהגב לבטן, ללכת. הכל, הכל, הכל חדש לך, תפיסות העולם, דברים שהכי אהבת לעשות, את לא מוצאת בהם עניין. ואז זה הכל, להתחיל לבנות הכל מההתחלה, עם כאב נורא נורא גדול שאת נושאת בתוכך.